ראשי קבוצות, רופאים, רבנים והייטקיסטים היום התגייסו למאבק ברפורמה המשפטית, בכירים לשעבר במערכת הביטחון. אני לא מצליח להבין איך בן אדם שהיה ראש ממשלה משך תקופה מאוד מאוד ארוכה, לא מבין שהדבר היחידי שצריך לעשות כרגע זה לעזוב את תפקידו. פרדו, יחד עם למעלה מ-400 חתומים נוספים על מכתב הביטחוניסטים לנשיא, כתבו, המהפכה המשפטית תהיה בכייה לדורות, נבקש כי תשקול היטב בטרם תחתום על החוקים, בדיוק לשם כך ניתנה לך הסמכות לחתום על חוקים כתנאי לכניסתם לתוקף. הרפורמה המשפטית פוגעת בביטחון המדינה, כי הרפורמה המשפטית מעלה בספק את היותה של ישראל כדמוקרטיה. ודמוקרטיה זה חלק ממרכיבי הביטחון של מדינת ישראל. וכנראה שלא רק הביטחוניסטים מאמינים שהמשבר הפנימי עלול לערער את ישראל גם בזירה הביטחונית. الوضع في كيان العدو بكلمه مختصره هو غير مسبوق. حديث عن قرب الحرب الاهليه كان قبل كم شهر يحكوا احتمال حرب اهليه هلا بقول لك قريب. וגם בקרב אוהבי ישראל יש מי שמזהירים שאנחנו על סף תהום שעלולה להיות עמוקה. מדינת ישראל נמצאת אולי בנקודה מהמסוכנות שהייתה בהיסטוריה שלה. אסור לתת לחמומי המוח משני הצדדים, לשורפי הסמים משני הצדדים, להתגבר. אנחנו במו ידינו מפרקים את יסודות הבית הזה. בינתיים ראשי המחאה הודיעו על השפטה נוספת של המשק בצד סדרת הפגנות ביום שני. ביום שני הקרוב אנחנו מכריזים על יום מאבק לאומי. מחאות, צעדות, הפגנות, שיירות, שיבושים, חסימות, השבתות, כולל סקטורים רבים שמתכוונים להיעדר ממקום העבודה החל משעות הבוקר. פחות משעה לקח להסתדרות להודיע שלא תצטרף למחאה ולא תשבות בשני הקרוב. מישהו רוצה וחושב שאנחנו נשבית משק ונלחם מלחמה מטורפת שאני צריך לבחור את המלחמות שלי? דרשתם את ההסתדרות, תקפתם את ההסתדרות, זלזלתם בהסתדרות כל השנים. עכשיו אתם רוצים להפוך אותה ולעשות קרדום בה? זה מה שאתם רוצים? זה לא יהיה. זו הצביעות של המחנה הזה. חוסר התאום מהסוג הזה הוא כנראה מאפיין בולט של רבות מהמחאות נגד הממשלה.